Junior. הגעתם לבונבון, המסעדה שפותחת את האבון. אז כמה תהיו? אחד, אנחנו שומרות לך מקום. רציניסטי? ביער? אין בעיה, אנחנו ניקח את זה בחשבון. ונביא הו-הו-הו של רעיון. ושיהיה לך יום בונבון. ועכשיו, הפעמון. גבירותיי ורבותיי ובונבוניי, קבלו את דוני. הוא הגיע אלינו מיער רחוק. והוא אוהב את הטבע. חשוב לו שיהיה סביבו ירוק. והוא שדון מתוק מתוק. רק שלפעמים הוא שומר לפיות היער על אבקת הקסמים. והוא לא מצליח להתאפק ולשמור אותה סגורה בפנים. ובגלל שהוא לא הכי זוכר את הלחשים, אז יוצאים לו לפעמים פקשושים. הוא תכף יחזור להיות שדון. הוא עשה את כל הדרך. ועכשיו הוא כאן בבונבון. ברוך הבא למסעדת בונבון. שלום בונבוניות, ונעים מאוד. הבוקר התעוררתי בפטריה שלי עם מלא תיאבון. והחלטתי להגיע מיד למסעדת בונבון. אתה גר בפטריה? כן, ברור. זו פטריה ממש גדולה. עם שתי קומות ובריכה. וזו לא בדיחה. מרשים מאוד! ניק ג'וניור.